גם אתם מכורים למשחק הזה? בסרטון הבא אני הולך להראות לכם תוך 7 דקות בלבד איך אפשר לפתח משחק דומה לזה באמצעות שפת הפיתוח C# ותוכנת Unity. בואו נתחיל. ניצור פרויקט חדש בתוכנת Unity, ניתן לו שם ונבחר 2D כי זה פרויקט דו-ממדי. עכשיו אני אצור אובייקט ריק, אני אתן לו את השם Player כי זה יהיה השחקן שלי, ובתוכו קליק ימני עליו, אני אבחר בעיגול ואתן לו את השם My Player. אני רוצה שהעיגול שלי יהיה בצבע ירוק, אז אני הולך לתת לו את הצבע הירוק ואני אגרור את הצבע לשחקן שלי. עכשיו אני אתן לו גם קצת אור, וזה השחקן שלי בצבע ירוק. עכשיו אני אכתוב סקריפט מסוג C#, אני אתן לו את השם Move, ונתחיל בכתיבת הקוד. קודם כל אני מגדיר משתנה מסוג Float בשם Speed, זה בעצם יהיה מהירות השחקן שלי. ועכשיו בתוך הפונקציה Update אני הולך להגדיר לו Target, כלומר אני רוצה שהמיקום של השחקן יהיה בעקבות מיקום העכבר. מעבר לזה אני מגדיר גם target.z, בגלל שהמשחק הוא תלת ממדי, ל-z אין משמעות, אז אני אגדיר לו את המיקום הרגיל שלו, ובשורה הבאה אני הולך להגדיר לאן השחקן יזוז. וקטור 3.move toward בסוגריים, transform.position זה אומר המיקום הראשוני שלו, target זה היעד, וספיד זה המהירות. אני לוחץ על שמירה, ועכשיו אני אשייך את הסקריפט לשחקן, אני אגרור אותו אליו, ובמהירות אני אכתוב 0.2, מהירות יחסית איטית, אני מריץ, ואתם רואים השחקן שלי כרגע זז בעקבות העכבר. עכשיו אני רוצה להוסיף את הכדורים, אני אלחץ על אובייקט חדש מסוג ספיר, ייתן לו שם בולס, ייתן לו גודל 0.5, שיהיה יותר קטן מהכדור שלי, יותר קטן מהשחקן. ועכשיו אני משייך אותו לפרויקט ומוחק אותו מהמסך. אני לא רוצה לראות אותו כרגע במסך. אני יוצר סקריפט חדש. עכשיו אני אגדיר אובייקט מסוג GameObject בשם Balls. אלו יהיה הכדורים שלי. ואובייקט מסוג Float בשם Speed, שזה יהיה המהירות. אני אגדיר פונקציה בשם Generate ואני אתן לה int x, כלומר הרוחב. אני אתן לו מיקום רנדומלי שמתחיל מ-0 ועד לסוף המסך. לאחר מכן אני אותו דבר יעשה גם על y, int y, ואני אתן לו מיקום רנדומלי מ-0 ועד סוף המסך. עכשיו אני אגדיר אובייקט מסוג וקטור 3 בשם target, ובעצם אני הולך להגדיר לו את האזור שבו הכדורים יכולים להיות. נטפל גם בטרגט.z, ניתן לו מיקום 0 כי ה-z כאן לא משמעותי במשחק, ואני אגדיר עכשיו פעולה שבעצם מגדירה איזה אובייקט הולך להופיע, מתי ובאיזה צורה. בתוך הפונקציה start שמתחילה עם תחילת המשחק אני אכתוב invoke repeating, רושם לה את שם הפונקציה, generate, ומגדיר לה מהירות. אני אצור עכשיו אובייקט חדש ריק בשם ספונר, הוא הולך להכיל את הכדורים שלי, ואליו אני אשייך את הסקריפט שכרגע רשמתי. אני לוקח את הכדור שיצרתי, שם אותו בתוך האובייקט כדור, ומבחינת מהירות אני אתן מהירות 1, שימו לב, בכל שנייה עכשיו נוצר לי כדור במיקום רנדומלי. עכשיו אני אלחץ על השחקן שלי, אני הולך להוסיף לו קומפוננט פיזיק בשם Sphere Collider. זה בעצם מגדיר את ההתנגשות בין השחקן לבין הכדורים. לאחר מכן אני אלך ל-My Player ויוריד לו את ה-Sphere Collider, הוא לא צריך גם. עכשיו אני אסמן את הכדורים. ואני הולך להגדיר להם קומפוננט חדש, Physics בשם Rigid Body,
ואני הולך להוריד את ה-V של הגרביטי. כלומר, אני לא רוצה שהכדור יהיה לו כוח משיכה, אני לא רוצה שהוא ייפול למטה. אני הולך לתת לו עכשיו טאג, מוסיף טאג חדש, אני אקרא לו בולס, ואני אשייך את הבולס לכדורים, זה יהיה השם שלהם. ועכשיו מה שנשאר לי זה ליצור סקריפט חדש, אני אקרא לו it, ואני מגדיר עכשיו משתנה מסוג string בשם tag, ומשתנה נוסף מסוג float בשם increase. זה בעצם מגדיר את הגודל של השחקן. אני אצור פונקציה בשם onTriggerEnter, כלומר מה קורה ברגע שיש התנגשות בין השחקן לבין הכדורים, ופה אני אצור תנאי. התנאי בעצם בודק if other.gameObject.tag שווה לתג. כלומר מה קורה שאחד מהכדורים יתנגש בשחקן שלי. מה שיקרה שני דברים. דבר ראשון, transform.localScale, אני בעצם רוצה להגדיל את השחקן שלי. כל פעם שהוא אוכל כדור הוא יגדל קצת. דבר שני, ברגע שהוא מתנגש בכדורים, הכדור עצמו נעלם, destroy. זה הכל. אני עושה save, שומר, ואני חוזר, אני משייך את הסקריפט לשחקן, מגדיר בטאג את השם בולס, זה השם של הכדורים, ובאינקריס בגודל אני אכתוב 0.1, זה ההגדלה שלו. אני אלחץ על פליי, ושימו לב, כל פעם שאני אוכל את הכדור, הכדור נעלם, והשחקן שלי הולך וגודל ונהיה גדול וגדול וגדול. זה הכל בעצם.